הרקע משחק איתמר במשחק מריו קארט עם ההגה והבלם והדפשת בנזין, ופה עומד לו בחנייה הקטנה הקורקינט החשמלי שקניתי היום, שמיוחד למבוגרים, עם כיסא לטוסיק של מבוגר כיאה, עם קפיצים, וגם כמובן עם תיק בו אני מאחסן קודם כל את כל הרכיבים של הפינה, כך שאם אני נוסע לדוגמה למרחק, אני לא זוכר כמה המרחק שלו, אז בתום הנסיעה אני יכול להתאים.